נולדתי באתיופיה, בכפר וולקה, מחוז גונדר. בגיל 12, כשהתחלתי את המסע, אף אחד לא הכין אותי לאן הולכים. ההורים שלי אמרו לי, אתה הולך לירושלים. כל קושי, כל בעיה שיש, תזכור שאתה הולך לירושלים. אז ככה בהתלהבות יצאתי שבוע ראשון, ושבוע שני כבר מתחיל להתעייף עם כל הדברים. אני זוכר שנעקזתי בעקרב, כל הגוף שלי השתתק. לא ידעו מה לעשות, התעלפתי, ובסופו של דבר מישהו לקח איזה סכין, חתך, הוציא את הארס, ככה חזרתי לעצמי. המסע ממש כל כך קשה. עשינו את המסע בעיקר בלילה. המדריכים היו משתפי פעולה עם השודדים. ככה יום אחד ממש לקחו לנו כל מה שהיה לנו. לא היה קל ללכת בלי אוכל, בלי כלום. בסופו של דבר הגעתי לסודן. בסודן הייתי כחצי שנה. לא אמרנו שאנחנו יהודים, אנחנו באנו לעבוד פליטים וזה. ושן ורידיין, ושן ורידיין, בהיימנותיין, התגשמו חלומיי, הגעתי לארץ ישראל. ארץ זבת חלב ודבש. לאחר 7 שנים ראיתי, זכיתי לראות את ההורים שלי. יש לי הרבה זיכרונות, אבל אחד הזיכרונות, הייתי עולה עם הקהילה להר, והיו זוכרים את ירושלים. מול הקסים הייתי שומע ירושלים, ירושלים גנה. תמיד התפללנו עליה. זו בעצם סגירת מעגל, הגשמת החלום. כל קושי, כל בעיה שאני נתקל ב... אז אני אומר, הקושי הזה כבר, יותר מהקושי הזה עברתי ככה. סיימתי ללמוד תואר ראשון מדעי מדינה והיסטוריה מישראל. כעת אני עובד בקידום נוער בעיריית ירושלים. יום-יום ירושלים אני מסתובב, מתרגש מחדש. מצלצל לי את ירושלים שסיפרו לי את כל הדברים. גם כעת אני בהתרגשות ככה אני מספר. ירושלים זו החלום שלנו שחלמנו עליה. לילדים שלי שנולדו בארץ, דווקא אני מספר להם ביום פסח, הגדה של פסח, ככה אני משלב אחד לשני על המסע שלי. אמנם חברים שלי שהלכו איתי את המסע לא זכו להגיע לארץ ישראל. אני ברוך השם זכיתי לארץ ישראל, לירושלים, עיר הקודש. זו זכות גדולה.